עוד יותר, יוצרי התוכן של ישראל. יוצרי הדור עם גל זהבי ורותם ויינשטור. יאס, צביקים. טוב, חבל שהמיקרופון לא היה דלוק השנייה לפני, היו שומעים כמה כללות אתה מקלל אותי. לא נכון. חרה. איזה טינוף, וואו. טוב, גל. בוקר טוב. בוקר טוב, צהריים חיים. יש אנשים עובדים, עושים דברים, באו מרחוק, אשדוד. יואו, את חצופה. אם את כמת מטונפת היום, תגידי לי שאני אתכונן לזה, כן, צריך להחזיר. יש מצב, יש מצב. אני רוצה שתלך שנייה להגדרות בטלפון שלך. אוקיי. יש כזה אייקון של סקרין טיים, לא יודעת אם כתוב לך באנגלית או בעברית, כזה לי כתוב סקרין טיים. אני רוצה שתלך ותגיד לי, מה אני גם הולכת, כמה, מה הסקרין טיים שלך, מה זה אומר האברג' של ביום? שש שעות, שזה 12% פחות משבוע שעבר, אחותי, כמה אצלך? היי, כפיים, כפיים, אפשר, כן, תתרגשו בשבילי. 6.45, וזה 28% פחות משבוע שעבר, תחשוב כמה היה שם. סופר דופר מכורה. כי ערכתי איזה 8,000 סרטונים. נהיה לי בכל זמן טיסות וזה, אז קצת ירד הממוצע. יואו, זה מלא. זה מלא, אה? 6 שעות ו-7 שעות כמעט ביום, מתוך 24 שעות, שתחשוב שגם... למה, תראה 24 אחותי? את לא רואה 24. לא, אז תחשוב כאילו, נגיד 24 שעות, פחות השבע האלה, פחות, עוד נגיד, אני ישנה בממוצע 6 שעות, בממוצע, כמה זה? לא יודע, זה נהיה פודקאסט מתמטי. תחשבו, נו! זה נהיה פודקאסט מתמטי. כן, תחשבי! 24 פחות 14 זה 10. 10 שעות נשאר לך לכהנה וכהנה. וואו, תקשיב, זה מלא. זה מטורף. טוב, אז למי שעדיין לא הבין, הפרק היום הולך לדבר, להתעסק ולדון בכל נושא התמכרות למסכים, המחלה של שנות ה-2000, ואני, את יודעת, תמיד לפני כל פרק, אני בדרך, מתחיל לחשוב מה יש לי להגיד על הנושא. כאילו, אז מי שגם כתבנו לפני ואיבדנו את זה, ואני אומר, בונה, יש לי מלא רגעים שאני בטלפון בהם, ואני אפילו לא יודע למה. נכון. פשוט, לא יודע, אני פשוט בטלפון, סתם בטלפון. נכון. את יודעת מה, לפעמים אני מדבר איתך, זה כל כך משעמם אותי שבא להיות בטלפון אפילו, ברמה כזאת. עכשיו בא להיות בטלפון. לגמרי, אני אפילו לא... עכשיו אני פוגע, כן נקרא, שתמשיך לדבר עם עצמך. חיים, תעיף את הטלפון, זהר ממני. אני, מה זה מסכים, אני אפילו לא נעלבת מזה שאתה אומר לי, כי אני סופר מסכימה איתך, אני לפעמים יושבת עם אנשים, ואני בלי שאני שמה לב, אני, עם אלעד, זה קורה לי, בלי שאני שמה לב, אני פתאום רואה סטוריז, הוא עושה לי, תגידי, יש מצב, את רואה לי עכשיו סטוריז מול העיניים? זה קרה לנו כבר כמה פעמים. ואני כזה, יואו, נכון, אפילו לא שמתי לב, נשבעת. ומי הכי לא אוכל את זה? מי שלא חי את התרבות הזאת. נגיד אבא שלי, אני יכול לדבר איתו תוך כדי ולראות, לגלול, והוא מסתכל, תגיד, אתה לא מתייחס על השנייה? אבל אני מתייחס אליך 100%, אני 150% איתך. פשוט זה מה, זה הדלק שמתדלק אותי, כדי להתנת מרוכז. ואצלנו זה כאילו עוד יותר אפילו, כי יש הרבה אנשים שלא מבינים, כאילו אנשים בסביבה שלנו שלא מבינים, שזה העבודה שלנו. וזה שרואים אותנו יושבים בטלפון, זה לא כי אנחנו משחקים קנדי קראש, וזה לא כי אנחנו כל היום רואים סטוריז, זה כי אנחנו באמת עובדים. וגם משחקים קנדי קראש ורואים סטוריז. נכון. זה מדהים כמה, כאילו פעם, תחשוב שכל הזמנים האלה, שנגיד, אני לא מדברת עכשיו על הזמן שאנחנו עובדים בטלפון, אני באמת מדברת על הזמנים שאנחנו, למשל, רואים סטוריז. זה זמנים מתים, שפעם, זה זמנים של אתה מחכה בתור למסעדה, או אתה מחכה שהאוכל שלך יגיע, או אתה מחכה בתחנת אוטובוס לאוטובוס, או בקופת חולים לרופא. זה זמנים ש... מה היינו עושים בהם? לפני 20 שנה. וואו. מה היינו עושים בזמן הזה? יושבים. יושבים, חושבים, בוהים. אוכלים סרטים. לא יודע, היה פעם תמגוצ'י כאלה, גמבוי, למי שאני זוכר. אגב, זה גם התחוללות התרבות הזאת. כן, אבל זה היה לילדים, חיים שלי. אתה לא היית רואה מבוגר יושב בתור לרופא משפחה עם גמבוי. בוא, היית רואה אותו יושב בגג מעלל במגזין. מעלל במגזין. מעלל. תשמע, זה כאילו מטורף. אין זמן מת. אין זמן מת. כל דקה ביום היא דקה שבה אפשר לעשות משהו שהמוח שלנו יקבל גירוי כלשהו. את חושבת שזה ישתנה מתישהו, שזה רק יסלים עד שנהפוך לרובוטים בעצמנו? אני חושבת שהמסך בסוף יהפוך להיות בתוך המוח שלנו. אז אגב, זה יקרה, כן? נכון. לא יודע אם בתוך המוח, אבל הוא יהיה בתוך המשקפי שמש שלנו, או שיהיה בה... אני אפילו ראיתי איזה סרטון בטיקטוק, שרכב הופך להיות לחלוטין, כאילו מבפנים כהה, כדי שתוכל לישון בו, והמסך מקדימה, הוא יהיה המסך של המראה... מטורף. הזכוכית החיצונית. אני כזה, מה? גם זה יהיה מסך? די, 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 די. מטורף, מטורף. איך זה בעצם התחיל?
איך זה בעצם התרבות כל הזמן הזאת, לצרוך תוכן ולהיות במסך, ושהכל קורה דרך המסכים, איך זה התחיל? נראה לי טלוויזיה שמה, היא הראשונה ש... כן, טלוויזיה זה המסך הראשון. המסך הראשון, ואז... היית מכור לטלוויזיה בתור ילד? אני לא חושב שהייתי מכור, לא, וואלה לא. אגב, גם היום אני לא מכור לטלוויזיה, וקשה לי מאוד לראות טלוויזיה, ואת אמרת מקודם שישבנו, את יכולה להגיד את זה? שזה מתקשר. לא, שכשאת רואה את סדרות... אני, שאני רואה סדרות, אז אני צריכה כאילו או להיות בטלפון, או כאילו גם אם אין לי ספציפית מה לעשות בטלפון, כאילו מבחינת עבודה או דברים כאלה, אני משחקת קנדי קראש. תוך כדי שאת רואה סדרה. תוך כדי שאני רואה סדרה. וואו. אני צריכה את השתי כשווי וריכוז האלו. אני לא מצליח, את יודעת משהו? אני לא מצליח לשבת ולראות סדרה וגם סרט, אם הוא לא סופר דופר מעניין אותי, או סופר דופר נכפה עליי, כזה דייט, אתה יודע שאתה... אבל אתה מבין שזה בגלל שאני גם רוצה שאנחנו נדבר על זה, אבל כל העניין הזה של המסכים והגלילה המהירה הזאת, זה דברים שמשפיעים ברמות על הסבלנות שלנו. על הכל, על הכל, על הכל. אין לך סבלנות לשבת ולצפות בסדרה, זה בעיה. זה ממש בעיה. כלום. זה מטורף. אני חושב שזה הכי פוגש אותי, כשאני באמת מתיישב, ואני קצת מכריח את עצמי לקרוא ספר, ואני לא מצליח. ואת יודעת מה, אני יכול לכבות את הפלאפון, ואני יכול לשים אותו על שקט, ואני יכול לזרוק אותו בנער, ולהוריד את האפל וואץ' והכל, ואני עדיין יושב, אני ממש מכריח את עצמי לנסות לקרוא ספר, ואני לא מצליח. גם אתה תהיה על קוצים. אתה תהיה בפורמו של מה קורה עכשיו בטלפון. למה? למה? מה החרדה הזאת? מה החרדה הזאת? החיים שלנו בצורה כל כך, כאילו 360 מקיפה אותנו. זה הולך להיות פרק עצוב, אחו שרמות, זה הולך להיות פרק עצוב. מה בעצם בעיניך החסרונות העיקריים? כי אני חושבת שזה הפגיעה הכי ישירה, זה החיים החברתיים. חברתיים? אני חושב שהחברתיים נפגעו כבר כל כך, שמה שאנחנו פוגעים בו כרגע זה רק אנחנו, כי כל הדברים שאני מעכב בחיים שלי, כל הדברים שאני מבזבז בהם את הזמן, בסוף מתרכזים איכשהו לטלפון, ובסוף, בכל מצב שזה לא יקרה, אני פוגע בעצמי. אחרי זה מגיעים ההשלכות החברתיות, השלכות על המשפחה, על הקשר הבין אנושי עם בני אדם, על היכולת שלנו רגע, אפילו גם ברגשות, להרגיש. אתה מרגיש הרבה פחות, נכון. אתה חשוף לכל כך הרבה דברים, אתה רואה באינסטגרם זוגות כאלה שמטיילים בעולם, והכל נראה טוב, אתה מתרגש פחות. רותם, כשאתה נוסע לחופשה הזאת עם הבן זוג שלה לפריז, אתה מתרגש פחות, כי זה נראה יותר טוב באינסטגרם, וגם ככה כאילו, כל מה שאנחנו נמצאים בו, זה בועה בינונית כזאת, אז אתה גם מתעסק יותר במה אנשים יחשבו, ואיך הם יראו את זה, ושהם יחשבו איזה כיף לי, נכון. מאשר באמת כמה שפיזית כיף לי. ואיך אני אתקשר את זה כלפי חוץ, ואיך זה ייראה, ו... יש לי שאלה, ואני רוצה שתענה לי עם יד על הלב. כמה דברים עולים לי לראש, אני מת, אחותי. זה נושא, אימאלה. עם יד על הלב, קרה לך פעם שאתה איחרת לחברים, לפגישה, למשהו שהיה לך, כי את גללת, כאילו, ונשאבת לזה, ופתאום אתה כזה, יו, פאק, הייתי חייב כבר לצאת? לא. אבל אני יכול להגיד משהו באמת על עצמי, אני בחיים לא מאחר. אין לי, אסור לי, אני לא מאחר. לאחר זה הכי חמור מבחינתי. אני גם לא מאחרת, אבל קורה לי הרבה פעמים שאני כאילו, אני גם תמיד לוקחת לעצמי ספרים. כן, גם אני. נגיד, אם אני צריכה לצאת מהבית, סתם דוגמה, ב9, אני אקום כבר ב7. כי אני אוהבת שיש לי את הזמן, אחרי שאני מתארגנת, לשתות את הקפה ואת הזמן גלילת בוקר. זה קורה לי עם ליאל אלי. אני אומר לה, אחותי, אני בדרך אלייך, כשאני יוצא מאשדוד. כשאני מגיע לראשון, היא לא יורדת עדיין, היא עדיין לא יורדת מטה. ואיפה? היא תקועה בטלפון, מה יכולה לעשות? היא מתלבשת 4 שעות, כפרה, היא שמה ג'יס וחולצה. זה ממש אישו. יש אנשים שדרבו את הפלאפון, עוד בכלל יקבע להם עוד יותר את כל הדברים, והעניין הזה של לאחר הפך להיות הרבה יותר משמעותי בחיים שלהם. אתה חושב שזה השפיע על... כאילו נגיד פעם, העניין הזה של תחביבים תפס הרבה יותר מקום בחיים של אנשים. אתה חושב שזה שעכשיו יש את הטלפונים, אפילו על ילדים, כאילו ילדים פעם היו חוזרים מבית ספר והולכים לחוגים, נגיד למשל. כאילו אני חושבת ש... כאילו נגיד אני הייתי כל יום בחוג אחר. אני הייתי כל יום בחוג אחר, הייתי בחוג ריקוד וציור ופינג פונג, והייתי בחוגים הזויים, טקוונדו. ואני חושבת שעכשיו הילדים חוזרים מבית ספר... טקוונדו? כן. את רוצה שאני לא אתעכב על זה כאילו? לא, זה היה כזה כאילו. לא טקוונדו, קפוארה, קפוארה הייתי. את רוצה שאני אתעכב? ויש כזה תנועה שעושים כזה. קיצור, אז עכשיו מרגיש לי שילדים רק רוצים לחזור הביתה בשביל להיות בטלפון ולהיות באייפד וכזה. אני יכול להגיד משהו בהקשר של ילדים, ואמרנו שנדבר על זה גם בהמשך.
אני הכי מפחד מהילדים. אני הכי מפחד מהם, כי אני רואה אותם הופכים להיות זומבים. אני לא רוצה להגיד איפה במשפחה שלי זה פוגע, אבל מאוד מאוד קרוב אליי, אני לא מצליח לתקשר עם אחד מבני המשפחה שלי, כי הוא פשוט רק שם. הוא שם, וגם אם אני רוצה להגיע איתו לאנשהו, סתם לחיבוק, לנשיקה, אני צריך להבטיח לו איזשהו רגע בטלפון, או 5 דקות במשחק מסוים. זה הפך להיות הסוכריות של הדור הצעיר, וכשאתה רואה את זה, הלכה למעשה, אז בי בקניונים שהם כאילו הולכים ככה למטה, וההורים מאבדים אותם כי הם נכנסים בקירות. כמה פעמים אני הולכת ברחוב עם בטלפון, ואני נתקעת בטעות באנשים. יו, אימא, אני מודה. אני מודה, זה קורה לי. את לא מכירה, יש אפליקציה כזאת שפעם ניסו לעשות, שפותחת את המצלמה של הטלפון, כשאתה תוך כדי בטסקינג. מכירה את זה? לא. ואז אתה כאילו רואה את הרצפה. זה היה כאילו קצת אירוני ומוזר. באמת? כן, פשוט המצלמה, המצלמה דלוקה. אבל אני מרגישה שברגע שהבן אדם כבר, אני אוכל לראות אותו במצלמה של הרצפה, זה כבר יהיה מאוחר מדי, הוא כבר נתקע לי במצח. אז אולי תרים את הראש, אני חתיכת חסרת אחריות. את ילדה גדולה כבר, יאללה, אתה לא הולך ברגל בגלל זה, אתה כל הזמן מנהיגה, אני הולכת מלא ברגל, ואין מה לעשות, זה time efficient, כאילו אני עונה להודעות, אני זה, אני כאילו, אתה יודע. אז תעשי את זה בישיבה, כמוני, תראי זה כיף, ככה גם תופרים. איזה בסה שהילדים שלנו, אתה רוצה ילדים? יהיו לך ילדים? בעזרת השם. מה זה שאלה הזאת? ברור, בטח. יפה. לא, זה לא כזה ברור. כמה ילדים את רוצה, רותם? רגע, שנייה, מאזין אלעד, עצום את האוזניים, כן? אלעד רוצה 4 חיים. וואו, ואת? הוא חי באילוז, מה אילוז? ואת? 2 בגג 3. אין, האשכנזים האלה, אין להם, אין להם מנעד יותר רחב, כאילו 2 זה המקסימום. אני רוצה 4. אני רוצה 4. אלעד, כאילו ברמה שאנחנו נגיד, מדברים על כל דבר אחר בחיים, אני עושה לו נגיד, מה אתה רוצה ממני? אני לא מבינה. 4 ילדים, מה לא ברור? ככה עונה, תמיד. את ראית את הרעיון של מיכל הקטנה, עכשיו שהיא כופה על בעלה לעשות ילדים, ראיתם את זה? היא אומרת, אני הקפאתי בגיל 32 מלא ביציות. הוא לא רוצה, לא צריך. אני הקפאתי כבר, יש לי כבר עוברים מוכנים חיימי. רק להכניס לבטן. הוא לא רוצה, לא צריך. איי, איי, בבוי, איזה פחד אלוהים. טוב, איך הגענו לזה? שאלתי על ילדים, כאילו אמרתי שאיזה בסה שהילדים שלנו לא יגדלו כמו שאנחנו גדלנו, כי אמנם לנו, אנחנו כבר דיברנו על זה בפרק של הטלפונים וזה, אבל שאלנו טלפונים יחסית בגיל יסודי, אבל זה לא היה סמארטפון, זה לא היה מסך, לא היה מה לעשות כל כך בטלפון. אז לנו הייתה איזו ילדות יותר תמימה, אפשר לקרוא לזה ככה, וכאילו, לא יודעת, עצוב לי, זה עצוב לי. אני מאוד מפחד להביא את הילדים לעולם הזה, ועם כמה שאני יודע מה ההשלכות וכמה מסוכן, ברמת מסוכן, הפלאפונים יכולים להיות בחיים שלהם, שאני עדיין אתפתה ואני אקנה להם טלפון, אולי מתוך מקום של ריצוי, או מתוך מקום של מצב סוציו-אקונומי. מה אתה רוצה, שיהיה להם, שהם יהיו מנודים חברתית, שלכולם יהיה ולהם לא? לא, אבל אני גם ראיתי משפחות שזה כן עובד בהם, שהילדים לא מקבלים טלפון ולא נחשפים אליו עד גיל מאוחר. יש את עניין הגבלת המסך גם, למשל, הגבלת זמן מזר. נכון, למשל, אני חושב, אם, כן, נועה רוזין, הבן של הקטן גור, הוא לא נחשף למסך בכלל, כאילו הוא לא... גור חיים שלי הוא תינוק. נכון, אבל היא לא חושפת אותו בשום צורה ושלב ודרך למסכים עד גיל 3, הוא לא יראה מסך. כאילו היא יצאה בהצהרה. כן, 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 ממש זה קריטי, שגם כשהיא במסך שלה, אז היא מפנה אותו כדי ש... וואלה, מעניין. שזה לא יפגע בו. מעניין. זה מעניין, זה כאילו... כן. היית נותנת לילדים שלך פלאפונים כזה בגיל צעיר ושולחת אותם לאבדון? אני חושבת שכאילו, אני לא יכול, אין לי שום אינדיקציה להגיד לפני שאני באמת אימא, וכאילו לשים את עצמי בסיטואציה הזאת, כי אני באמת לא רוצה לשפוט, כי אני יודעת שיש אימהות, כאילו אפילו חברות שלי שהן אימהות, שיש מקרים שכאילו הילד כל כך מחרפן אותך, שאת פשוט בא לך לשים לו מסך מול הפרצוף, ושכאילו תסתום את הפה. נכון, אבל זה פלסטר לאורק אשים את דמם. אבל אני לא רוצה לשפוט, אני לא שם עדיין, אני יכולה להגיד היום עד מחר, אני אהיה אמא אנתרופוסופית וטי. אני לא יכולה לשפוט, אני לא במצב שלהם, יכול להיות שאת אחרי כבר 4 ימים ללא שינה, הילד שלך לא מפסיק לצרוח, ורק בא לך שהוא יסתום דקה, ושיהיה לך אפילו דקת שקט במוח. אני לא בעמדה של לשפוט, אנחנו לא בעמדה של לשפוט. אבל מה שכן יותר, נושא שכן יותר מתקשר אלינו, שאני יכולה להגיד לך שאני חווה אותו ממש בימים אלו, אני לא ישנה טוב. באמת? כן. אני לא ישנה טוב בימים אלו, אני לא יודעת למה זה, אני, כאילו מן הסתם זה, כי אתה יודע, יש מלא דברים אחרים שקורים, לחץ וכזה, כאילו מחשבות שרצות בראש, אבל אני חושבת שקשר ישיר, יש קשר ישיר לזה שאני לא מסוגלת להניח את הטלפון לפני השינה. זאת אומרת, אני נכנסת למיטה עם הטלפון. כן, בטח. גם שירותים, נכון? כולם אפשר להסכים על זה. גם שירותים. יותר מזה, אני מצחצרת שיניים עם הטלפון. גם אני מתקלח עם הטלפון, אחותי, מה יש לך? לא, זה מוזר. אתה יודע שאני יכול, דקה, אנחנו נדבר על הרמת חולות נפש שלי,
ותביני כאילו באיפה זה נופל. אתה מתקלח עם הטלפון גל? בטח, כבר איזה 6 שנים. אני רואה סרטונים ביוטיוב, כל הסרטונים של כאן, כל ה... אגב, פעם אחת ראיתי פודקאסט ששתינו ביחד, כאילו ראיתי זה לראות את זה בווידאו, אז ראיתי את זה ביוטיוב. אני אמורה להיות creeped out שהוא רואה אותי בפודקאסט בזמן שהוא מתקלח? לא, לא, אני עושה גם שיחות וידאו כאלה. את יכולה לשאול את רס הפני, אני מתקשר אליי, הוא מתקשר אליי בווידאו, אני עונה, אני... מה אתם עושים בשיחות וידאו? רואים רק פני גוף עליון, זה בסדר. אוקיי, בסדר, בסדר. כמו מנהל האנגלית שלי, אותו דבר כזה. נראה אותו דבר. רציתי להגיד, אוקיי, 2-3 הרגלים שאני ממש מת להוציא מהחיים שלי ואני לא מצליח שקשורים למסך, אוקיי? אוקיי. עבדתי בזה ולא הצלחתי. כשאני קם בבוקר, הדבר הראשון שאני עושה זה פותח את הטלפון. אני פותח ככה, פותח את העיניים, ממש כמו שאני מדמיינת, איפה הטלפון שלי? אחרי שחיביתי את השעון מעורר, אני בודק, מי שלח לי הודעה, מה פספסתי, מה השעה. כנל. אני כבר מקבל את המשימות של היום, אז באותה מעית שנייה שאני פותח את העיניים, והמוח רק מתחיל רגע לאבד את הנתונים החדשים של היום החדש, וכל ה... הוא כבר חוזר, הוא כבר נכנס לסטרס. כנל. מישהו פעם אחת אמר לי שזה הדבר הכי חמור בעולם זה להתעורר ולהיות עם הטלפון, כי זה מה שהטלפון, זה איזשהו לופ שהמוח חוזר אליו, ואז אתה תמיד כאילו תרצה... הדבר הראשון שאתה עושה ביום, זה הדבר שאתה מקבל ממנו דופמין, אוקיי? וזה משרה את האווירה שהולכת להיות לך לאורך כל היום. זאת אומרת, הדבר הראשון שעשית זה להיות בטלפון, כל היום אתה תרצה ולצרוך את המסך הזה. אז אני כבר 8 שנים באווירת טלפון. אז זה מחלה אחת שהצלחתי... אני מרגישה שאני כל החיים שלי כבר באווירת טלפון. הצלחתי נתק אותה לתקופה מסוימת, לאיזה שבועיים, שממש כזה התעקשתי לקום בבוקר, שמתי שעון קטן כזה מאיקאה בצד שאני אראה אותו, שהוא יגיד לי מה השעה, אבל מהר מאוד, אתה מגיע לשירותים, מה עושים בשירותים? תנסי, סליחה רגע, כן, חברים, מצטער שזה... תנסו שנייה לחרבן השם... קוראים את המאחור של השמפו, של המטר אוויר, של הדורדורן, חיים שלי, מה אני אעשה ברכיבים האלה? זה לא נותן... כל המוצרים של הפנים, אני קוראת. לא, לא, אי אפשר. לא, אבל כמובן גם אני עם הטלפון. אבל גם אתה כמוני בלילה? ובדיוק מה שבאת להגיד, ההרגל השני הקשוח, שבגלל שהרגלתי את עצמי, שעד שהעיניים שלי לא שורפות מהפלאפון, אז אני לא יכול להירדם, כאילו השריפה הטבעית של העייפות של היום, כן. אני מתכחש אליה, אני צריך לקבל אותה מהטלפון, ואז אני... כאילו זה, אתה חושב שזה הדרך של הגוף שלך, אני, להגיד, אני בטוח. טוב גל, זהו, נגמר כן, זמן, לילה טוב. כן. אתה לא מבין שמתי שזה קורה, כבר עברת מזמן. נכון, את הלימה. מתי שאתה צריך להעיף נכון. את הטלפון. ומחקרים מראים, ואנחנו גם נדבר על זה אחרי זה בעובדות, אבל מחקרים באמת מראים ש... להיות עם הטלפון שנייה לפני שאתה עוצם את העיניים במטרה ללכת לישון, משפיעים על ה... זה משפיע בעצם על איכות השינה שלך וכמה זמן ייקח לך לישון. אני יכולה להגיד על בשרי שזה בוודאות. אני באמת חושבת שזה קשור. אם אני יוכל להביא את עצמי לזה שברגע שאני נכנסת למיטה, אני גם אוטומטית שמה את הטלפון שלי במטען, בשעון מעורר, בצד, אז השינה שלי תשתפר, אני בטוחה. אני רק מבין כמה, אני חולה תוך כדי שמדבר איתך. וגם, איך אני יודעת שזה באמת נכון? כי אני רואה את זה מתי שאני שינה עם אלעד, ומתי שאני, לא, מתי שאני שינה לבד, כי אני ואלעד עוד כרגע לא גרים ביחד, אז יש לילות שאני שינה בהם לבד. כשאני שינה עם אלעד, אז אתה יודע, אני שמה את הטלפון בצד, כן. ואנחנו מתחבקים, וזה, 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 לפני שהולכים לישון. ואני באמת ישנה יותר טוב. וכשאני שינה לבד, אין לי מיליות, אין לי איך, כאילו, מה לעשות, אז אני בטלפון. וטלוויזיה לא בחשבון. אין לי טלוויזיה בחדר, וזה בעניין פרינציפי ועקרוני. פרינציפי ועקרוני. כן. טלוויזיה מקומה למה בסלון. למה אני מבין שאני חולה? שתבינו רגע, כל הצופים אני רכשתי לפני כמה חודשים מכשיר שאני יכול לשים בו את הפלאפון כשאני מתקלח. והוא הגיע עם 3 מדבקות כאלה לקיר. אני הדבקתי אחד במקלחת, הדבקתי אחד מול הצחצוח שיניים שלי, והדבקתי אחד בחדר. זאת אומרת, שימי, אני עכשיו, תראי, רגע, והטלפון שלך נרטב תוך כדי? לא, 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 בתוך קופסה כזאת ששומרת עליו. מטורף. ואני אשכרה, אני פתאום עכשיו אני קולט, עשיתי את זה אתמול בלילה. אני עברתי מהמקלחת לצחצוח שיניים, שלפתי את הפנים שלי, שמתי את הקרמים שלי, שקראתי פה אחרי ממי. ואז עברתי עם זה לחדר, וצפיתי בטלפון בחדר, עד שחיברתי אותו לפאקינג מתן. אתם קולטים את הרמה של החולות נפש? אני ממש חולה. מה אתה רואה, סרטונים כאילו? אני אשלח לך... מבקשים פה קישור למכשיר. ואני רק כאילו אומרת בראש, הוא לא אמיתי. הוא לא אמיתי. אמיתי, אמיתי לגמרי. ואת יודעת מה אני חושב על זה? אני חושב על זה גם הרבה פעמים, אגב, קיבלתי, בוא נדבר שנייה על נהיגה, אוקיי? נהיגה וטלפון. עכשיו, אני יכול להבין בנהיגה שאנחנו, מה זה יכול להבין? אני יכול להבין למה, לא, זה לא אמור לקרות, שאנחנו מסתמסים, או רגע שנייה מבינים איפה, טלפונים, מתקשרים, דברים כאלה. אבל כשאני קולט, שלא בפקק, כן? שאני באמצע נסיעה, המוח שלי לא מספיק מגורם מהנהיגה, אני אשכרה פותח את הטלפון ודופק כאלה, כאילו, גלילה,
גנרית בטיקטוק, אני מבין שאני חולה, אחותי. כן. זה, אני מחור. זה אני קורה מחור. לי גם, לפעמים שאני נוהגת, אני משתעממת, ואני כאילו ישר אוטומטית הולכת לטלפון. מה היו עושים פעם? מה היו עושים פעם? איך? פשוט לא היה להם את האלטרנטיבה. המוח שלנו כבר מחפש את זה, אנחנו מחורים, זה תסמינים של התמכרות. מה עושים? אפשר פתרון? בוא נמצא בפרק הזה פתרון. את יודעת מה? אני רוצה להגיד מה אני הולך לעשות. אנחנו צריכים פה גוי, זה גורם מקצועי. אני המקצועי, אני המקצוען. אה, סבבה. אני ממחר, ואני בפרק הבא אני אדבר על זה. נו. ממחר אני הולך לעשות כל בוקר חצי שעה בלי הפלאפון. זה התחייבות? אני מתחייב. את מתחייבת? תהי נדירה. חצי שעה, אני לא יכולה, אני כמה, אני כאילו, יש לי את השגרת בוקר שלי, גל, סורי. אני מתחייב. זה התחייבות שלך, החיים שלי, לא להוריד אותי איתך למטה. כל הצופים המאזינים, אני מחייב אתכם להתחייב איתי לתהליך הזה. יאללה, תעשו ניסוי. או בלילה או בבוקר. או בלילה או בבוקר, סבבה? תבלו, שיבושם לכם. רותם, תחזקי אותי, תפרגני. כל הכבוד. נו לי גימל, ותנו לי למד. מה יצא? גל, גל, גל. ונאיבי, יאללה. יאללה, גל, פינתנו האהובה והיקרה. והנה, חמש עובדות שלא ידעתם שאתם צריכים. פעם אחת, תעשה את זה. בוא נקליט את זה כבר, די, זה לא מחליק לי בלשון, הדיקציה שלי לא עובדת. חמש עובדות שלא ידעתם שאתם צריכים לדעת, כי אתם באמת לא צריכים לדעת. עובדה ראשונה, פעם עיקר זמן המסכים שלנו היה מול טלוויזיות ומחשבים, אבל בסוף העשור הראשון של המאה ה-21, זמן המסך בטלפונים סלולריים עלה באופן משמעותי. נכון לנתונים של 2016, זמן המסך הממוצע למבוגרים בארצות הברית היה 9.5 שעות ביום. עכשיו, זה הכל. ממוצע. כן, אבל זה לא רק טלפון, זה טלפון, מחשב, וטלוויזיה. וואו, זה המון, אחותי. תחשוב באיזה קלות מגיעים לזה. אתה עובד כל יום במשרד מול המחשב, אתה חוזר הביתה, אתה רואה טלוויזיה, אתה בטלפון, אתה פותח מיילים במחשב, בבית, כאילו, מגיעים לזה בקלות. טוב, עובדה מספר 2. הורמון המלטונין הוא הורמון שמסייע לויסות השינה, רותם תקשיבי טוב. יש לו תפקיד חשוב בעצמת המערכת החיסונית. מחקרים בקרב ילדים מצאו כי חשיפה ממושכת למסך, גם כאשר מדובר בצפייה פסיבית, גורמת לפגיעה ברמת המלטונין ולהפרעות שינה, וזה סוג של ביצה ותרנגולת, כי חוסר שינה יכול באופן משמעותי להוריד את רמות המלטונין, ואז לפגוע במערכת החיסונית גם. אז רותם, אם את חולה הרבה, ואם את לא ישנה טוב, תפסיקי עם המסך, יפה שלי. תחיפים קצת, יפה שלי. ומה זה בעצם צפייה פסיבית, נגיד עם ילדים? זה באמת, כאילו אתם נגיד רואים טלוויזיה, בזמן שאתם מחזיקים את הילד שלכם, קחו בחשבון שיש מצב שהוא רואה טלוויזיה ביחד איתם. שהוא אוכל מזה חרה. טוב, עובדה מספר 3. ממחקרים עולה כי ישיבה מול מסכים מגבירה את הסיכון להשמנה. פצונה. ישיבה ממושכת מול המסך מפחיתה פעילות גופנית, והצפייה המון פעמים מלווה באכילה של מזון משמין ולא בריא. למה זה קורה? כי אנחנו לא שמים לב למה שאנחנו אוכלים. זה קורה לך לפעמים שאתה אוכל, ואתה כזה, פאק, סיימתי לאכול, מתי זה קרה? זה קורה לי מלא. זה קורה לי מלא. וגם אני לא מסוגלת לאכול בלי לצפות במשהו. אני ממש שמח לשמוע את העובדה הזאת, זה מסביר הכל. אמא, אני לא שמן כי אני אוכל, אני פשוט מכור למסך בגלל זה. אמא, זה עבודה שלי, מה לעשות? בעבודה שלי, איך אני אביא כסף הביתה בסוף? כן, ברור. את יודעת שכשאבא שלי משתגע מזה, שהוא רואה אותי יושב לאכול צהריים, והטלפון שלי ככה, ואני רואה איזה משהו ביוטיוב, גם אני אז הוא אומר לי, תתרכז שנייה בלאכול, עושה לו, אבא, אני אוכל תוך כדי, הכל טוב. אנחנו כל כך חולים שכבר הפכנו את כל הרגלים היומיים שלנו, הבסיסיים, שנתקלח, להסתבן, צחצח שיניים, שהם כבר מלווים לא, בטלפון. לא, זה רק אתה חיים שלי, רק לא אתה נכון, מתקלח לא נכון. עם הטלפון. די, כולם משוגעים. אחרי שהפרק הזה יעלה, אני עושה סקר אצלי בסטורי, האם אתם מתקלחים עם הפלאפון? אחותי, היה לי מתקן גם לפני, זה מגניב יותר, אפילו שהיית שהוא, את לא מבינה בכלל את רמת המחריות. יאללה, עובדה רביעית. עובדה מספר 4. מכירים את המושג מולטיטאסקינג? הכוונה היא ליכולת לבצע משימות רבות במקביל. היום מקובל לחשוב שאנחנו יכולים לעשות כמה דברים יחד, גם להתכתב בוואטסאפ, גם להקשיב לשיחה פיזית, גם ללמוד בזום ותוך כדי. האמת העצובה היא שאנחנו לא מסוגלים לעשות את זה. אנחנו יכולים רק להעביר את הקשב בין המשימות, אבל בכל פעם שאנחנו עוברים משימה למשימה, המוח שלנו נאלץ כאילו להניע את עצמו מחדש, מה שפוגע לנו ביכולת להתרכז, ואת זה אני ממש, אני ממש מסכימה. וואי, כן, ממש מסכים עם זה. אני מוצא את עצמי מדבר עם, נגיד, עם אירנה סוכנת שלי, בשיחות של עבודה, עכשיו דברים חשובים, כסף ואסטרטגיה, ואני כזה תוך כדי, כן, מה את אומרת? טוב, אני עובדה מספר 5.
פייסבוק התפרסמה עם הבטחה לחבר בין אנשים בכל העולם, אבל בפועל האלגוריתם שלה, וגם של רשתות חברתיות נוספות כמו טיק טוק, הוא לזהות את תחומי העניין והדעות של המשתמש, ולהציג לו דברים דומים. מה זה אומר? שבמקום להיפתח ולהתחבר עם עולמות תוכן של חברים, ולהתחבר לדברים שהם לא לאו דווקא תחומי העניין שלך, אתה נסגר יותר ויותר לעצמך בעולם דעות שהוא עולם הדעות שלך, ואפשר לקחת מזה, נגיד דוגמה, מכל מה שקורה לאחרונה עם הרפורמה, בעד, נגד. אני יכולה, כן, אני יכולה לחשוב, אני נגיד לא בעד הרפורמה, סבבה? אז אני מקבלת תוכן מסביבי רק של אנשים שהם לא בעד הפלטפורמה, מה שיכול לגרום לי, הרפורמה, בפלטפורמה, מה שיכול לגרום לי לחשוב שאה, כולם חושבים כמוני, בתכלס, פשוט אני לא חשופה לאנשים שהם לא כמוני. נכון. ואת יודעת משהו מצריק שאת אמרת על פייסבוק וזה, לפני כמה שנים, לא יודע אם אתם יודעים, יש פיצ'ר באינסטגרם שנקרא רימיינדר. הוא מזכיר לך שאתה עברת את השעות שאתה מגביל לו מההתחלה באינסטגרם. עכשיו, תראי איזה אופטימי וטוב לב אני. לפני כמה שנים הגדרתי את זה על 3.5 שעות. ואז הייתי רושם לו, כאילו זה אוקיי, כאילו, או not now כזה. אז אני רושם לו, כאילו, אם אני רושם אוקיי, אתה אמור לתת מהאפליקציה. עכשיו, הוא לא באמת מגביל אותך, האפליקציה לא נסגרת כפה. האפליקציה לא נסגרת? הוא לא נועל לך את זה? אין לו שום קריזמה, כאילו, לא יכול לעשות כלום, הוא כזה... תחשוב את הפומו, אם זה היה נועל אותך, ואומר לך, היי חיים, סורי, אתה לא יכול להיכנס לאפליקציה עד 12 בלילה. אז זה מה שאני בא להגיד. פייסבוק, מישהו ממתה, בבקשה, אני מוכן באמת להתחייב על 2-3 ביום באינסטגרם, ותסגרו לי את השלטר, אבל אתם תסגרו. אני באמת רוצה את זה. אחותי, אני אומר לך, אני עכשיו שאני מבין את גודל הבעיה, כל הפרק הזה רק נופלים לי הסימונים. אני חולה נפש. מה, את משוגע? איך אני נפלתי לזה? אם עלי החרדות של אני צריכה בדיוק לעלות משהו, או שאני רוצה בדיוק לעלות משהו, ופתאום נסגר לי... סוגרים לי את השלטר. או שפתאום אני צריכה לשירותים חיים. מתחברת. מה אני אעשה? מתחברת מילד. אני קורא לכל החברים שלי מהבית שמגזינים לפודקאסט, בוא נקבע כדורגל, בוא נקבע טניס, תוציאו אותי, בוא נעשה שחייה, חוג מקרמה, משהו, תוציאו אותי מהבית. תגיד, איך זה בא לידי ביטוי בתחום העבודה שלך? נגענו בזה קצת קודם, כאילו על הקטע הזה של... אם פעם, נגיד, לפני לא כל כך הרבה שנים, היה כאילו את הקטע הזה שיושבים בבתי קפה, עם מחשב, וזה אפילו עדיין יש את זה. אבל המון המון אנשים, ביניהם אנחנו, העבודה שלנו היא לא מול המחשב, העבודה שלנו היא מול המסך הספציפי של הטלפון. והרבה פעמים יכול לקרות מצב, באמת, שכאילו נגיד אני יושבת על הספה בבית, ומי שכאילו, אם נגיד הייתי גרה אצל ההורים, או כאילו עכשיו שאני גרה עם שותפה שלי, כאילו, אני כל הזמן אומרת, יו, כאילו שהם לא יחשבו שאני פשוט יושבת על הספה ולא עושה כלום, כאילו חסרת מס, כאילו אני יכולה פאקינג כאילו to run the world, למה לא הצלחתי להגיד את המילה? אני יכולה כאילו פאקינג באמת לנהל את העולם מהטלפון, מהספה שלי. זה משהו שגם אתה מרגיש, שכאילו אתה צריך להתנצל כזה? אני לא מרגיש שאני כבר צריך לתרץ את זה ולהסביר את זה שאני עושה משהו, אבל אני מרגיש שעצם זה שכולם יודעים שאני עובד בזה, נותן לי עוד לגיטימציה ליפול לתוך הבור הענק הזה שחפרתי לעצמי, ואז אני פשוט נמצא בו. כמה פעמים שיקרת למישהו שהיית איתו, ואתה אומר, לא, זה עבודה. ברור. ולא באמת היית בעבודה. 1,000,005. וואו, כל הזמן. 1,000,005. סליחה, אלעד. סליחה, לכל הזמן שהייתי איתם בדייטים, ואמרתי שאני צריך שנייה לו בטלפון, בזמן שסימסתי לחבר שיציל אותי. זה כבר משהו אחר. רותם, איפה זה פוגש אותך בעולמות הזוגיות? כי בסוף אלעד מהמם והכל ומקבל את זה, אבל גם מהצד השני אפשר בשנייה לא לקבל את זה. עכשיו שתביני, אנחנו חולים במחלה הזאת עם תעודות. זאת אומרת, אני גם מתפרנס מזה, אז אני תמיד יכול לרקוד כזה בכיף על, על, על החבל הדק הזה, אבל תחשבי עכשיו זוג שבאמת, שהם no names מה שנקרא, סתם כזה... יו, אל תגדיר את זה ככה, זה לא יפה. לא, הם פשוט אנשים שלא עובדים, לא עובדים בתחום האינסטגרם. פולונים אלמונים, בסדר, זה no names, זה מבחינתי אותו דבר. אוקיי, אוקיי. שאיך זה יכול להרוס להם את המערכת הזוגית? תחשבי שאם צד אחד שהוא טיפה יותר באינסטגרם, אפילו סתם רק ברמת הצורך תוכן, וצד שני שבכלל לא צורך, תחשבי איך הם אמורים לגשר על הפער הזה בכלל. אצלנו זה כאילו נסלח וזה סבבה, אבל אני לא... את יודעת מה, אני אפילו זוכר את זה בזוגיות, כאילו, ממש ישנה שלי, זה היה כזה, למה אתה בטלפון? אנחנו ביחד עכשיו. והיום כאילו... גם שכאילו לא היית בהכרח יוצר תוכן... כלום, לא הייתי קשור לזה, לא הייתי קשור לזה. והיום... אז היית עושה את זה, צורך הרבה תוכן. והיום, מה קורה כששוכבים במיטה כאילו, אז אני יכול כזה לגלול, ולהראות לה, תראי את זה, ואז אנחנו חולקים כאילו את הדבר המשותף הזה. בפועל זה שגוי מהשורש. מצד שני, סליחה, אני אומר את זה גם בעדינות, מה יש עוד לעשות? כאילו... נכון. הרבה פעמים... אבל מה יש עוד לעשות זה עצוב. מה יש לעשות זה עצוב. זה מה עכשיו אנחנו יכולים לעשות עם ה... אז חכה, אז בואי נסביר לך. בתור מישהי שנמצאת בזוגיות הנוכחית שלה כבר שנה,
אחרי שנה של זוגיות, הזמנים המתים האלה, שבני הזוג לא מדברים אחד עם השני, הם נמצאים פיזית ביחד, אבל הם לא מדברים אחד עם השני, זה בסדר, זה קורה וזה קיים, ואני חושבת שמה שמגדיר גם, גם זוגיות טובה, זה להרגיש בנוח בשתיקות, נקרא לזה ככה. נכון. וזה זמנים מתים, נקרא להם, שבהם שני בני הזוג, כל אחד, עם הטלפון שלו. וזה בסדר. אחותי, בא לי להוציא קוקווה דלה אומה, לתוק לה כזה קוקווה דלה אומה, קווה, אה, סתימה. את לא מכירה את זה? לא היה לכם את זה ברעננה? ברור שהיה, אבל ממש היית עושה את זה, חיים. נו, מה? אתה מת שיתנו לך שנייה שקט, זה גם השקט הנפשי. בא לך שנייה להגיע הביתה, אחרי שכל היום אכלו לך טרס. ולהיות בטלפון. מה שעשית גם ברכבת, מה שעשית גם בעבודה. לא, רותם, אנחנו דור חולה, נקודה. אנחנו דור מזויין. מטנפת את הפודקאסט, וגם שרה בלי אישור. כאילו היה לנו איזשהו וייב בפוד הזה היום, לנסות למצוא פתרון. אולי לפחות לי. רותם, את נראית כאילו את לא נלחמת בסיטואציה. אבל אני רוצה לשתף. נכון, כי זה קיים. כן. אני רוצה לשתף אתכם שדיברתי על זה כבר כמה פעמים בפרקים הקודמים, שהייתי בסדנה מסוימת, שהייתי בשלושה ימים בלי טלפון. פחדתי פחד מוות לכבות את הפלאפון ביום רביעי בערב ולהדליק אותו ביום ראשון בבוקר. זה אפילו היה קצת יותר, כאילו זה היה ארבעה ימים. ברמה ששמתי שעון קאסיו כזה, קטן, ששמתי לו אלארם לשמונה בבוקר ואיתו התעוררתי, ובחדר, כאילו במקום שישנתי בו, היה לי רק רדיו, שמתי כזה רדיו שיהיה פתוח. ואני חייב להגיד ש... כשבאתי לחבות את הטלפון, אמיתי, הרגשתי את התחושה הכי קרה ומנוכרת בעולם, וכאילו אני חייב רגע להתקן גם טעו שאני בלי פלאפון, כאילו כל העולם לא יכול להתקיים בלעדיי, אבל בעיקר ידעתי וחשבתי שאני לא יכול להתקיים בלעדיו. והיה לי מאוד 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 קשה לא להיות איתו. ביום הראשון זה היה כאילו הכי משתק, זה היה כזה, מה, אני אגיע לחדר היום? הסדנה היא מהבוקר עד הלילה. אז אתה כאילו יש לך... תוכניה בין לבין, אז אתה לא צריך בטלפון. ואז אמרתי, מה אני אעשה כשאני אגיע לדירה מאוחר? אני הולך להיות כאילו בלי הטלפון. הייתי כל כך עצוב, פיזית הייתי עצוב. מה עשית אז? פתחתי ספר, קצת כפיתי על עצמי לקרוא. היה לי כיף כי גם סיימתי אותו בארבע הימים האלה, אבל הפואנטה היא שקודם כל, כל כך, אחרי שעברתי את המחסום הזה של היומיים, שאני יכול בלי, גיליתי וזכרתי שיש לי הרבה מאוד יכולות להשיג את עצמי בלי הפלאפון, רותם. וזה היה גילוי מדהים. אז בי שהייתי, שהמוח היה חייב איזה ניתוק שנייה רגע מהמדיה ומהטלפון ומהעבודה, אשכרה, היה לי, אני פתאום כזה, כאילו שמחתי בחלקי. אמרתי, בוא נה, אני אשכרה יודע להשיג את עצמי, כיף לי לבד אפילו. שיחקתי באקס עיגול עם עצמי ואחדתי לנות מזה. אבל מאוד שמחת בראשון בבוקר שיכולת לפתוח. לא, אז זה מה שאני בא להגיד. וואלה. זה הפואנטה המצחיקה, הייתי אמור לפתוח את הטלפון ביום שבת, בלילה, כאילו זה היה הסקג'ואל שלי. וגם אגב, הייתי אמור לחבוד אותו רק ביום חמישי ולא ברביעי בערב. ומה שקרה בפועל, שכל כך נהניתי כבר מהאנרגיה הזאת שהגוף שלי קיבל בשלושה ימים האלה, שדחיתי את זה, נסעתי מאיפה שהייתה הסדנה עד הבית עם הוויז של הרכב, ולא הפעלתי את הטלפון. ממש כאילו כפרינציפ. לא רציתי להתעסק בו, וכשפתחתי אותו, אמרתי, לא, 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 בבקשה, אני אעשה את זה אחרי שאני אעשה הליכה, אחרי שאני אשב, אני אשב בבית קפה, ואז אני אקבל, באמת, היה כאילו גל של... אבל זה באמת כי זה העיסוק שלך. סבבה, אני רק רוצה להגיד... גם אני מפחדת שהטלפון שלי סגור, נגיד אפילו עכשיו שאנחנו פה בפודקאסט, והטלפון שלנו עכשיו על מצב טיסה, כמות ההודעות שאני הולכת לקבל, איך שאני פותחת את הטלפון, זה רק המחשבה על זה מכניסה לי חרדות. אז אני רוצה להגיד שממש ממש בא לי להרשות לעצמי להיות בלי הטלפון ולנתק את עצמי ממנו, והיה ברמה אפילו שרציתי לשמור שבת, לא בקטע הדתי, אלא כן. רק בקטע שיהיה לי את התירוץ. שבת ללא מסכים. כן, שבת ללא מסכים. אני לא צריך להתחרות, אני נראה לי הולך לעשות את זה. יש משפיענים שעושים את זה. את יודעת מה, החלום הכי גדול שלי, מעבר ליכולת לנתק את עצמי כשאני כאן בארץ, לעשות את זה בחוץ לארץ. אני רוצה לנסוע, לקחת את המצלמה שלי, יש לי מצלמה מהממת שאני עובד איתה בתור צלם, ולנסוע איתה בחול, ולצלם וליהנות מהמסך הזה בלבד, ולא להיות עם פלאפון. חלום שלי. מת לעשות שבוע בחול בלי פלאפון. חלום, חלום. מאחלת לך. אתם קוראים שזה החלומות שלנו, כאילו? כל חלום חומרי אחר הגשמתי, כל חלום מקצועי אחר אני מגשים. ופאקינג זה החלום שלי, לנתק את עצמי מהחיה הזאת. זה חלום שהוא ממש מהחיית מחמד שהייתי. זה חלום שהוא ממש אני עצוב, באמא שלי, אני עצוב הפרק.
בואו נבכה שנייה ביחד, כל המאזינים והצופים, נבכה. תוך כדי שאתם בוכים, תדרגו אותנו בפלטפורמות. איזה נחש. טוב, הפינה שהכנתי לך. גו. לפינה קוראים גולל או צופה. גולל או צופה? כן. אתה צריך, אני נותנת לך קטגוריות של סרטונים, שהם יכולים להיות כאילו... רק לא פורנו גם מדהים, אני לא מתחבר לזה. לא, לא, גם אני לא. ואתה צריך להגיד לי אם זה משהו שכאילו אתה רואה וזה לא מעניין אותך הג'אנר הזה, אתה גולל, או זה משהו שהוא, מה, יכולת מעניין, תישאר לצפות עד הסוף, אוקיי? אוקיי, גולל או צופה, יאללה. אז זה גם קשור כאילו למסכים, כאילו ההתמכרות ה... כן, כן, כן. אוקיי, סבבה. אוקיי. אני יוצא מעיניים לטובת התרגיל, תראו איזה מסור עלי. הסרטון של הפרחות האלה שרוקדות ושרות, זאת עם האלה עם הציצי. קונדלים? אני צופה כדי לראות אם זה מסלים. אני מתה גם אני. זה מושלם, זה פשוט תוכן מושלם. איך עושים את זה? ככה? לא, יוצא את זה ביותר קצת. זה מהכך, זה מה... טוב, חפרנו להם באוזן. סרטונים של לפני ואחרי של עיצוב הבית, שנגיד רואים כזה בית מג'אי, גולל, אחותי. גולל, אני שרופה על זה. באמת? כן. אוקיי, סרטוני טעימות של חטיפים חדשים, או חטיפים כזה מחול. נשאר כל עוד זה לא רולאפס. אני כאילו צומח רק אם זה לא רולאפס. אגב, הסרטונים הקודמים שאמרת על זה, אם זה כזה אלה של הנדלן, מכיר את האלה של הנדלן? הוא כזה, את הנכס כזה קניתי ב-17 שקל, והנה היום הוא מכר... מכירה את זה? לא. נו, יש... אבל יש לי האמת פה קטגוריה שהיא מתקשרת. אתם לא מכירים את זה? זה מעניין. אוקיי, לא מכירה את זה שונה. נו? הפוריו שלנו שונה. כן. אוקיי, מתכונים של בלוגרים מהארץ. וואי, הכי גולל. הכי גולל. איזה שיום מתחת. בעולם. אתה עצמי אני נשאר? אתה חושב שזה... אצל מי? אני נשאר אצל קובי הדריק, כי הבן אלף הזה מצליח להמציא את עצמו כל פעם מחדש. נכון, טוב. ואני אוהב את הטקסטים שלו. אני לא תמיד, אבל הרבה פעמים אני נשאר אצל קובי הדריק, אתה צודק. כן. אבל חוץ מזה, איזה שיום... גם בצ'י. בצ'י טובה בלעשות... נכון. אני אוהבת את... היא שומרת על עניין. אני גם... את יודעת ויום חמישי שמח. חברים רים, היום אנחנו הולכים לקחת את הביצה. לא, היא כאילו, נכון, כאילו זה מרגיש שמישהו בא, ייקח לה את הטלפון, אומר לה, תקניתי עכשיו. שומעים את הסוף של עכשיו שלו, והוא... היה איזה שבוע שהיא הייתה צרודה, לא על הכל. אבל זה הבת שלה עשתה. טוב, אז פה אתם רואים את אמא שלי, נראה לי שמה ביצים, לא יודעת, אולי סוכר, זה סוכר או מלח, לא יודעת, אתם תראו, כתוב במתכון. אנחנו משקיעים ב... וואי, זה הפסטון. אנחנו משקיעים בקריינות וזה. מכירה את חן קורן? כן, אבל אני לא צורך את התוכן שלה. היא עושה מתכונים, והיא פשוט מספרת סיפורים שלמים על החיים, ואני כאילו כזה, אני לא מצליח להבין איך אני פאקינג רואה את הדבר הזה, ואשכרה מרוכז בסיפור הזה, זה כאילו מנותק אחד מהשני מוגזם. גדול. עשיתי, ניסיתי לעשות כזה גם פעם. זה לא תופס? זה פשוט, אני פחות התחבר. גם לייזה פאנלים עושה כמו קרינה גם. לא כיף תחרה. לא משנה. אוקיי, מתכונים של בלוגרים בחול. אחד משמעית נשאר עד הסוף. נשאר עד הסוף. זה מעניין, איך כאילו בחול אנחנו נשארים, ובישראל זה אנחנו לא, כאילו הרוב אנחנו לא. אנחנו לא משאירים את הצפיות בארץ, אנחנו רוצים שהכל יהיה בחוץ. אנחנו רוצים כאילו to extend, to לייבא. לייבא. לייצא. לייצא. אוקיי, סרטונים של עדן דניאל גבאי. אני נשאר רק באלה של אמא שלו. יו, איזה גאוני הזה של אמא שלו. זה הכי מצחיק אותי. לא, אבל גם יש את האלה שעושה את הוויס אוברים הפשטונים. הוויס אוברים, כאילו אם אני לא מכיר את הטרנד הזה, אז פחות, אבל כן. אז אני צריכה להגיד שאני צופה? נחשב צופה, נראה לי, כן. יאללה, צופה. סרטונים של טרנדים, נגיד שכאילו יש איזה טרנד עכשיו של ריקוד, אז פתאום, לא יודעת, עכשיו אנה זק וסטטיק עושים אותו. צופה. שהסלבס עושים אני עושה. כאילו אני צופה, כן. אוקיי. סרטונים של כמה, זה מתקשר למה שאמרת קודם עם הנדלן, סרטונים כאלה של כמה אני מוציא ביום או כמה דברים עולים. נגיד, יש את הסרטונים האלה של אנשים שהולכים לסופר ומשווים מחירים, אומרים, אתם לא מבינים, או נגיד, אני אפילו עשיתי. יש לי אדם מוכתר. נמאס לכם לשלם 70 שקל על רול זה. ביזיון, מסכימים, כן. אדם מוכתר יוצא שוב פעם מהקבר. זה מעניין אותך סרטונים כאלה? כן. כן, זה כן מעניין אותי. אבל מעניין, בוא נפור, יש לכם משהו קשור שלי. וואי, עוד משהו שיש לי מלא בפור, סרטונים של אמריקאים יהודים. שכזה מנסים, כזה אומרים, אתם לא מבינים, you don't even know, like, what is a חמצוצים in English, כאילו דברים כאלה. כאילו, מלמדים אמריקאים איזה דברים, כאילו, מילים באנגלית שכזה. זה התוכן שאת עושה, ושאת מחוץ לארץ מה בשנה. יואו, יש לי מלא תוכן שאמריקאים יהודים, מלא. אוקיי, סרטונים על טיפים בתחום הדיגיטל. אני מכיר את הרוב. אז גולל או צופה. גולל. גם אותי, זה לא מעניין. גולל. וסרטוני העצמה עם מנגינה מרגשת.
הכי גולל שגללתי אי פעם. נכון. את נשארת בסרטונים שלה, אלה שבאים, את הבית הראשון קניתי כשמחרתי שני קורסים, את הבית השני קניתי, לא, זה שונה, חיים, שזה בא למכור לך קורס. וואו, את נשארת בהם? נראה לך? אני בתחילה נשאר מתוך סקרנות על כמה הם טיפשים וחסרי מודעות, ואז אחרי זה אני רק גולל ודופק עליהם גם ריפורטים. טוב, לסיום הפינה, אני רוצה שתגיד לי, יוצר תוכן אחד, ונקרא לזה פינות הפרגון של הפרק, יוצר תוכן אחד שאתה תמיד תצפה בסרטון שהוא מעלה עד הסוף, כי אתה באמת, genuinely, מכל הלב, אוהב את התוכן שלו. אין לי כוח, אני תמיד מרים לה גם, אני לא חושב שזה לא, זה לא הוגן, אני צריך... יו, מי את? אני חושבת שבסוף הבן זוג שלה צריך לפחד. לפחד? לא, אוהב אותי ברמות. אוקיי. מי את? אני חושב, אני אולי אעשה מסלול מחדש. אני באמת לא נעים לי להגיד, אבל כמות הסרטונים שאני באמת רואה עד הסוף, הם ברמת האחוזים הבודדים פחות מ10%. באמת, כאילו, אני לא רואה סרטונים עד הסוף, כאילו, אין מה לעשות, כל החשיפה המטורפת הזאת והגלילה והאובר תוכן הזה באמת באמת פוגע בסבלנות שלי, וצריך להיות סופר מדויק, סופר חכם, סופר מאמן, מעניין, סופר ליצור גם קליק בייט על ההתחלה שיגרום לי להישאר, בשביל באמת שאני אספה בסרטון הזה עד הסוף. כן, סרטונים שאני כזה בז'אנר שאני אוהבת, זה כל הסרטונות, סרטונות. סרטוני תינוקות כזה, נגיד של קורין גדעון מעלת הבת שלה, או כזה אסיה ורטיימר פעם, כאילו כבר היא פחות מעלה אותה. וגם כל הסרטונים כאלה של המצחיקים לרוב יותר, של כל המצחיקולים האלה. מה, אנשים נופלים על הרצפה? מה זה אנשים מפלימה? מה זה מצחיקולים? לא, של סטנדאפיסטים כזה. אוקיי. וגם אני אוהבת כל מיני דברים שקשורים בנוסטלגיה. פתאום סרטון שכל כוכבי השמינייה מתאחדים, פתאום, כאילו דברים כאלה של נוסטלגיה, כי אני בן אדם מאוד מאוד שאוהב כזה דברים של נוסטלגיה. אז מי מקבל את הדוז פרועה של רותם ויינשטוק? אני בא לי להגיד קורין גדעון, אבל נטו על הסרטונים של הבת שלה, כל שאר הדברים שלה לא מעניין אותי. יאללה, יפה, מגיע לקורין. מה אתה חושב על התופעה הזאת שעושים צפיות על הגב של הילדים שלך? מה, שתית הכל, המאמי? בואי שנעשה על זה פרק. לא, יש לי הרבה מה להגיד על זה. אני חושב שזה... אז לא נפתח? תופעה קצת... קצת ריסקית מדי, כי... כי כאילו, נתתי את הכל שלי פה, לא לקורין, נתתי את הכל שלי פה לבת שלה. נכון, זה גם... כן. תראי, זה השלכות, ובסוף הילד גדל לתוך איזושהי מציאות מסוימת שהוא לא בטוח יודע להתמודד איתה, או לא בטוח רוצה אותה, ולא בטוח, הוא די נכפתה עליו. אני באופן אישי יכול להגיד לך דווקא על קורין, שזה הכי הפתיע אותי, שאלונה, אני הייתי בטוח שקורין אומרת לה משפט, ואז אלונה חוזרת עליו, אוקיי? נו. ואני חבר של קורין, אני מצלם להם את האוכל מדי פעם, וכשהייתי אצלם בבית, אני רואה את אלונה מדברת. כן, היא ילדה סופר חכמה. קודם כל, היא סופר, יש לה זיכרון מטורף, היא זוכרת מלא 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 דברים, והיא אינטליגנטית, והיא פשוט אומרת את הדברים באמת. עכשיו, כשזה מגיע לא מתוך דיבוב של האבא והאמא, זה נחמד, כי בסוף זה הילד. נכון. וזה גם זיכרון טוב וכל זה. השאלה איפה זה יפגוש אותו בהמשך, למרות שאני כן יכול להגיד לך שמי שעושה את זה, בדרך כלל יעטוף את הילד בהרבה מאוד ביטחון ומודעות עצמית, כך שהוא ידע להתמודד עם זה בעתיד. אני מקווה. מכירה את אימא... אבל היא לא באמת יכולה לדעת איך זה... את מכירה את צח סימון? זה אימא לעני אבא? כן. הבת שלו, הוא מספר שהיא יודעת להגיד... היא כאילו, היא כזה, לאפה שומאמה, היא כזה גם די מפורסמת ומאוד מוכרים, הוא אומר, אני יכול ללכת איתה בגן, ברחוב, ומישהו ירצה להצטלם איתה, או יגיד לזה, היא תגיד לו, לא, עכשיו לא בא לי, עכשיו לא מתאים לי, כן או לא, או שתברח מזה. הוא נותן את זה לבחירה של הילדה? היא בוחרת, היא מחליטה, וזה שאלה נטו, והוא לא קופה עליה מילימטר שמאלה. אז אני דווקא כן אוהב את זה, דבינה, כי הוא כן עושה את זה במודעות, וכן עוטף אותה בקפות של משי, אבל עדיין יש לה תענית שלה. טוב, נו, מי אתה, אבל? אגב, אסיה הפסיקה לעשות את זה, כי אסיה, זה ורטיימר, זה היה סבל בשבילהם. נכון. נועה רוזין הפסיקה להראות את הבן שלה, הגדול, את הבן... כי ראיתי שהיא אמרה שהיא פתאום באו אליו בדיוק, בגן. נו, אז מי אתה? למי אתה נותן את ה... אני רוצה דווקא לפרגן לנועה רוזין. את יודעת למה? כי נועה בזמן האחרון עושה מייקובר מטורף, והסרטונים שלה, הסוף שלהם אף פעם לא ידוע מראש. אז חשוב לי לציין שקודם חשבתי שהוא יגיד לי אלי, ובגלל זה אמרתי עליו בן זוג. תכננתי להגיד לי אלי. כן, זהו. כי אני הכי מכור אליה בעולם. אני גם מאוד אוהבת. אני חושבת שהיא יוצרת תוכן מטורפת. היא מכירה את לייזה קושי מארצות הברית? לא. מכירים אותה? היא אחת המטורפות. אתה מכיר אותה?
כן, אז, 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 אז כאילו ליאל מזכירה לי מאוד את לייזה. היא כזאת, היא תמיד הכל כזה נונסנס, והיא יכולה איכשהו להמציא איזו בדיחה שהיא תהיה רק שלה, ואיכשהו זה אשכרה יצחיק, או שתדבר על טרש וזה אשכרה יעבוד. וגם כשאני לא מכיר את התוכן של ליאל, אני מאוד מאוד אוהב ומתחבר עליו, אבל נועה נותנת איזשהו משהו מאוד מאוד חדש וגם לא רציף. זאת אומרת, היא לא עושה סרטונים על אותם דברים כל הזמן. נכון, מסכימה. והיא גם מצליחה להגניב אותי, והיא תמיד מפצחת בריפים בצורה מאוד חכמה. היא בת אלף, היא באמת, יש לה ראש, נכון. והיא גם יודעת להוציא לפועל, כמו שצריך. אני אז מסכימה. אז שאוט-אוט לצופה, מאזינה נועה רוזין. וגם כן, בא לי שנפרגן שיהיה לליאל אלי, אני חייבת לליאל אלי, אני חייבת להגיד היא גם פיצחה את זה ברמות, בדברים שהם מסחריים, שזה וואו בעיניי, נכון. יגרום לי להישאר ולצפות בתוכן שהוא מסחרי, ואני יודעת, כתוב לי מול העיניים, המשביר לצרכן, אני יודעת שזה מסחרי, ואת עדיין עשית פה סרטון מעניין שלה, ומצחיק, נכון. עם הבן זוג שלך, זה מבחינתי שפו, קיבלת את כל הנקודות. ואין שום קשר לזה שאני ורותם וכל העולם מחורים למסכים, נכון ממי? שום קשר. אין שום קשר, אנחנו אוהבים לצפות בתוכן שום פשוט. קשר. טוב, יאללה, שלא בליינד. יאללה, בליינד. יאללה, תתחיל. וואו, טוב, אני מתחיל בבליינד. רותם. יא. שאלה מצחיקה, סימבולית. אתה חושב שאת מכורה את הטלפון? כן. מ-1 עד 10 כמה? 10. 10, וואו. מודה בזה. בלי לחשוב פעמיים, אה? מודה, אין מה לעשות. מודעות זה חשוב. אוקיי, אם הייתי זורק אותך עכשיו לאי בודד 10 ימים בלי פלאפון, היית שורדת או לא? הייתי שורדת נטו בגלל הקטע הזה שאני באי בודד, אז אין לי, אני כאילו לא מצפה לטלפונים מלקוחות וזה, ועבודה, ועניינים. תראו, היא קשורה לעבודה, איזה מסורה. ברור, כי זה החיים שלי, אני בטוחה שאם זה לא היה העבודה שלי, זמן המסך שלי היה יורד בחצי לפחות. מעניין. טוב, זו שאלה מצחיקה, כי זה מוביל באמת לשאלה הבאה, התשובה שנתת לשאלה הבאה. רותם, איפה לדעתך היית היום בחיים, מכל הבחינות, אם לא היו פה את תרבות הסמארטפונים? במה היית עובדת? מי היה בן זוג שלך? איפה היית גרה? קודם כל, לא היה את אלעד. ברעננה ספרנית. לא היה את אלעד, כי אני ואלעד הכרנו בבמבל. נכון. אני מאמינה שכן הייתי לומדת עיצוב אופנה בשנקר, וזה היה ההתמקדות שלי בחיים, כי לא היה לי עוד תחום אחר שהייתי פעילה בו. הבישול היה נטו משהו שהייתי עושה לכיף בבית. וזהו, אז הייתי מעצבת אופנה תפרנית. בינונית. מאוד מאוד ענייה. זה בינונית. מאוד ענייה, כנראה ממלצרת. אז כן יש משהו טוב בטלפונים האלה, בסוף הם כן גרמו לנו. ברור, אני מודה לאלוהים על, כאילו זה הפרנסה שלי, זה העבודה שלי, זה המקצוע שלי, אני גם מאוד אוהבת אותו ונהנית ממנו. זה גם מתנה שלנו בסוף. יצרתי את הקהילה שלי דרך הדבר הזה, זה כוח מטורף ועצום וזה דבר חיובי בטירוף. יש המון דברים חיוביים, כן? בואו לא נתעלם. נכון. טוב, יאללה, שאלות שלי. יאללה, תראו, הפעם עשינו חכם, מי שרואה ביוטיוב, הם חיסו לנו את זה, כדי שאני לא בטעות אקריא את השאלות של רותם. אוקיי, אם פתאום באמצע היום קורס לך הטלפון, איך אתה מתמודד, מה הדבר הראשון שתעשה, והאם תעצור הכל ותיגש לדבר הזה, גם אם אתה באמצע משהו? וואו, כן, ברור שכן. אתה תעצור הכל, אה? אני אעצור הכל. כולם לא נשום! אני רוצה ברופא! נתי, מעבדה נהדת, בוא לבוא, בבקשה. כן, אני חושב שהטלפון, את יודעת איפה אתה מרגיש שזה הכי הרבה בעולם, כשאתה מאבד אותו לשנייה אחת, ואתה אומר כזה... כן, וואו, אני הכי כזאת. אימא, איפה הטלפון שלי? פה. זה תמיד קורה שאני שם את הטלפון פה, מי שרואה ביוטיוב, שאני מחזיקה דברים, ושם את הטלפון, איפה הטלפון שלי? ככה, הוא פה. את יודעת איפה אני שם את הטלפון? אני מראה את זה לטובת צופי היוטיוב, אני קם פעם ראשונה בפודקאסט, אתם תראו את זה, אני מחביא אותו לפעמים בכפל, כאן. ואז הוא לא נופל, ואני יכול להתהלך בעולם, ויש לי... חבר'ה, למרות שזה נורא מגניב, אנחנו לא מעודדים השמנה. אנחנו לא מעודדים השמנה, ואנחנו לא מעודדים מחבאת פלאפונים בכפל. טוב, שאלה שנייה. מפריע לך שהפרנסה שלך גורמת לך להיות המון בטלפון? כן, ויותר מפריע לי שאני נותן לעצמי לגיטימציה לעשות את זה יותר ויותר ויותר, ואני לא עוצר את עצמי, כי פרנסה... ואת יודעת מה, תמיד, אני אמרתי את זה גם פעם אחת לאמא שלי, גם כשאין לי מה לעשות בטלפון, אני יכול לעשות משהו בטלפון. זאת אומרת שגם אם אין לי עכשיו, אין לי שום משימה, אין לי שום סטורי לעלות, אני יכול לייצר משהו שייצר. זה הבעיה שזאת ארץ, האפשרויות הבלתי נגמרות, ופה מתחיל ונגמר כל הדבר הזה של לברוח לזה.
האם קרתה אי פעם סיטואציה שבכלל זמן מסך ממושך שלך, נוצר אימות סלש ריב קשה עם בן זוג, הורים, חבר, כאילו אח, משהו שאתה זוכר שכאילו נוצר ממש אימות? וואו, קשוח. לא ציפית על שאלה. מה זה, אחותי, בת חריפה היום, מה? הברכה של ילד עשה לכם טוב. וואו, תינוף. מה היה? אני לא זוכר איזשהו ריב אמיתי, אני זוכר אבל בעיקר פרצופים מאוכזבים, אנשים שאני לא מרוכז איתם. ו... מי הכי הפריע? כאילו, מי הכי מפריע לך שמאוכזב ממך בפן הזה? את יודעת איפה מפריע לי? איפה שזה באמת מפריע לי? שאני יושב עם סבא וסבתא שלי, שהם מבוגרים, וזה, ואני בא בשביל להיות איתם, ואני לא מוצא איתם בשביל נושא שיחה, ואני בורח לטלפון. שם הכי כואב לי, הם לא יעירו לי בחיים, אף אחד לא יעיר לי בחיים, אבל אני יודע שאני עושה משהו לא בסדר. יו, אתה יודע שאני, מה זה יכולה להתחבר? זה קורה לי גם. איזה עצוב אני, זה. אני הכי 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 משתדלת שלו, ואני גם, כאילו באמת אני, כאילו בוא, יש לי משמעת עצמית. כן. אני אומרת לעצמי, רותם, את עכשיו עם סבא סבתא שלך, אבל אני לא אשקר, זה כן כאילו לפעמים קורה שאני שנייה עכשיו בטלפון וזה, וכאילו אני אומרת, פאק, את באה לבקר את סבא סבתא שלך, כאילו את כמה שעות הבודדות האלה, כאילו תעיפי את הטלפון. את מכירה את זה שאתם יושבים בישיבה עם חברים, ואז יש איזשהו, כאילו כיף, לא, אף אחד לא בטלפון, הכל טוב, ו... יש לגיטימציה, פתאום מישהו אחד לוקח את הטלפון, משתמש בו, ואז יש לגיטימציה לכל השאר, ואז פתאום, משום מקום, חצי שעה, אף אחד לא מדבר עם אף אחד, כולם מנותקים. לא, זה לא קרה חצי שעה, אבל זה כן קורה לפעמים, ואז עד שמגיע הבן אדם שאומר, בוא נע, כאילו, תעיפו את הטלפונים. כן, כן, כן. תומר ברקאי, תמיד תומר. לא מכיר את תומר. יש לי חברים שהם עושים, מכירה בורוס מהצבא, שהיה בו פעם את התחמושת, לא משנה, נכנסים לישיבה, שמים את כל הטלפונים בברוס ומתחילים את הישיבה. אה, זה שהופכים אותו למאפרה גם. נכון, וגם בבתי קפה הם שמים את זה בצד. הם כאילו טלפונים בצד, במערום וזהו. מעניין. רעיון. זה כמו דיברנו באחד הפרקים על זה שבאים לבית של סבא וסבתא והם לוקחים את הטלפונים לכל הילדים. איפה זה קרה? דיברנו על זה. אני זוכר את הפרק של הדייטים עם האיש שהחביר לי את הפלאפון שהתחלנו לדבר. אז נראה לי בהקשר הזה דיברנו על זה. טוב, חבר'ה, דרגו אותנו, תאזינו לנו, בכל הפלטפורמות, ועוד יותר, יוטיוב, ספוטיפיי, אפל פודקאסט, גוגל פודקאסט. עוד יותר פלוס. עוד יותר פלוס, תעשו לנו 5 כוכבים. וואי, בבקשה, תנו 5 כוכבים, ואתם יודעים מה הכי חשוב? אל תנו 5 כוכבים. תעבירו את הלינק של הפרק הזה לחבר שיש מצב שזה יהיה לו רלוונטי. למה? אנחנו רוצים לגדול. 2, אנחנו רוצים כסף וחסויות, כי בסוף לנסוע כל פעם לדניברג זה קשוח. 3, אתם אוהבים... אני גם נהנה. רותם, תחזקי אותי. וגם כן, אנחנו אוהבים אתכם מאוד, ובאנו שנהיה קהילה אחת גדולה ומשותפת, ונעשה אירועי כמו הפשוטה ביחד כולם, נביא את המורדים שישירו לנו. לנו ולכל יוצרי הדור. טוב, יא. ביי. יוצרי התוכן של ישראל. הוקלט באולפני אדיו, המשווקת את ספוטיפיי בישראל.